ידידי וחביבי לאיש ולוי, המוציא והמביא. המוציא והמביא. מי יודע איזה מהפכה עשתה בעולם? זה לא רק בית שמש, זה לא... ראש העיר. אני אומר לכם, בשבילי זה יותר מהכל לשמוע. באתי האמת לנחם את הצדיק הזה. אבי הבן, שם דברך, יתמלא עליו ברחמים ונחמהו, וישמחהו ירצון, כעת חייו בעזרת שם דברך. ירצון, לפני אבינו שבשמיים, ונראה שמחתו. אבל באתי להיכנס, אומרים לי, אתה יודע, מישהו איזה בחור אחד, אומר לי, אתה יודע, הרב משה אבוטבול זרק את האייפון. אתה מדבר שנייה. כן, הרב משה אבוטבול. זה קידוש של שמיים, יותר בכל הקידוש. תאמין לי, עשית קידוש של שמיים יותר בכל הקידושים שאתה עושה. יותר. בלי שאני יודע שזה משחטת העולם, משחטת הדור. אין משחטה יותר גדולה. ירחם בכם. אני אומר לכם פורש. מי שרוצה לדבר, מי שרוצה לא לדבר, ואני יודע מה זה. זה השחטת העולם, זה הידיעה במוח של עם ישראל. לא מצא יצר רע דבר, שטן כל כך גדול, מה שכתוב אצל בלעם, לך ויעצך את אשר יעשה העם הזה לעמך באחרית הימים. לך אני אעץ לך. בלעם לא הצליח. בלעם לא הצליח. אבל הוא אומר לו, יש לי עצה. אני יודע, אני אהפוך את כל עמך, את כל עם ישראל, באחרית הימים. למי? לעמך, לגויים. לגויים אני אהפוך אותם. ואני אומר לכם, פשוט. זה לא דת, זה לא תורה, זה לא תשובה, זה לא יראה, זה לא קדושה, זה לא טהרה, זה להתייחד. אם פעם היינו מדברים קצת על טלוויזיה, בן אדם יש לו טלוויזיה, ביי, ואבוי, אז היום זה מיליון טלוויזיות בתוך זה נמצא. מיליון טלוויזיות. אתה נמצא. ואם הייתי מראה לך עכשיו שם פה איזה מסך, מראה לכם איזה תמונה פה מבית שמש, אז כולם היו מעולבים. כולם היו מעולבים. מפה מבית שמש. משפחה שלמה של 7 נפשות, עם פאות ככה גדולות, וזקן עד פה, ועם שק, ועם דקל שבא לעשות הפגנה, הפך להיות, כל המשפחה כולה הפכו להיות חילונים גמורים, לא גמורים, אוכלי דבלות, טרפות, לא שבת, לא דת, לא דין, כלום. משפחה שלמה, למה? הוא התחיל עם האייפון, אחר כך אשתו, אחר כך הילדים, אמרו, מה נעשה פה? נלך ליהנות בתל אביב, עלינו פה. זרק את הזקן, זרק את הכל, זרקו את הכל, ילדים תוקים, פאות, ילדות, איזה צדיקות, הכל נשחט, הכל, לא רוצה לדבר, הכל נשחט. טוב, מה אכפת לי? אני לא בא להטיף, אני לא איש של האינטרנט, כי אני רחוק מלהגיד דברי מוסר על העניין הזה. באמת, אבל זה מחריד את הנשמה. זה מבהיל, פשוט זה מבהיל, זה מבהיל מה שהולך בעולם. אבל בואו נדבר קצת על עם ישראל ועל המצב של עם ישראל, שאנחנו באמת נמצאים באמת לקראת הגאולה השלמה. אני אגיד לכם הקדמה קטנה. מישהו היה אצל רבי חיים קניבסקי, שהגיע לאורחים טובים, הגאון, הלך אצלו לשאול אותו, הוא כל כמה חודשים לוקח איזה נושא ודורש אותו, דרשן גדול, ודורש אותו, אז כל פעם הרב אומר לו, תייחד, אז הוא אומר לו, תייחד על השבת עכשיו, תייחד על הצניעות, תייחד על כשרות, תייחד על החינוך, תייחד על... כל פעם אומר לו הרב, על מה לייחד את הדיבור. הלך עכשיו לפני שבועיים,
שבועיים וחצי. הלך לרב, אמר לו, על מה נייחד את הדיבור עכשיו? אמר לו, עכשיו תייחד את הדיבור. מה השאלה? אומר לו, תייחד את הדיבור אך ורק עד הנה משיח צדקנו בפתח, הנה הוא דופק, הנה תפתחו לו, הנה הוא בפתח, הוא הגיע. אבל תפתחו לו, כך מבקש הרב קניבסקי שיחיה. אמר, לדבר על זה ולדבר על זה ולדבר על זה, עד שבסוף נשיג את המטרה, נקבל את המשיח בקרוב. וזה באמת הקורבן הקדוש הזה. קורבן, ממש, אדם כי יגרים מכם, זה קורבן קדוש, טהור, הלך, מסערה השמיימה, כלום, לא חולי, לא כלום, ממש, זה אומר דורשני, הדבר הזה אומר דורשני, וכתוב בה חיית לליבו. אני רוצה להגיד לכם פה איזה דבר אחד, כתוב פרשה הזאת שקראנו השבת, וידבר השם אל משה ואל אהרון, כתוב שם, ויצווה אל בני ישראל ואל פרעה מלך מצרים להוציא את בני ישראל מארץ מצרים. אומר רש"י הקדוש, שם במדרש, מה זה ויצווה אל בני ישראל? ויצווה אל בני ישראל, מה הוא ציווה אותם? אין מה לעשות. לנהוג את בני ישראל בנחת ובסבלנות. אתה רוצה להיות מלך? נהג איתם בנחת בסבלנות. נהגו איתם עם עם ישראל בנחת ובסבלנות. זה אחת. ואל פרעה מלך מצרים תיזהרו לכבד אותו בדבריכם. תכבדו אותו. למה? למה לכבד אותו ריבונו של עולם? אפשר לדעת? תכבדו אותו. לא כתוב, תכבדו אותו. למה לכבד אותו? רוצח, היטלר, שודד, רומס את עם ישראל, עם שלם, לוקח אותם, מטביע אותם בים, כל הבן הילוד היולד תשליכו. לשחוט כל בוקר, לשחוט, זה תורה ארוחת בוקר שלו. לשחוט 150 ילדים חפים מפשע, ילדים 150 בערב, 150 בבוקר, זה ארוחת הבוקר שלו. לכבד אותו? מה קודש הבריחו? חס ושלום, יש לו עושה דאגה? תדברו איתו עד הסוף, תצאו עליו. מה יש לכם לפחד? מה יש לכם איזה לפחד משהו? מה יש לו משטרות? מי אין לה בכלל? הרי אתם שליחים שלי, אני אומר לכם ללכת, אין לכם אני דו כלום, תדברו איתו עד הסוף. אז מה זה לדבר איתו בכבוד? תכבדו אותו, תכבד את פרעה, הרוצח, השודד הזה. רבותיי, זה לא מובן. לא מובן. עד שהראו לי חתם סופר על התורה, לא נחה דעתי. 3 מילים, 4 מילים, אומר חתם סופר, אבל פשוט זה מרעיד את הנשמה. אומר הגאון רבי משה סופר, חתם סופר זצ"ל, אומר ויצווה אל פרעה, תיזהרו לכבדו, שאם יזולזל הכבוד שלו, יזלזלו בכבוד שלו. אתם יודעים מה? לא אוכל לתת לו את המכות. לא אוכל לתת לו. הוא קיבל כבר איסורים, ואיסורים מחברים לו. גמרנו. אם אדם אתה נוגע בכבוד שלו, אתה מזלזל בכבוד שלו, בעצם אתה הרגת אותו. רק הוא חי.
אבל אתה הרגת אותו. וממילא לא שייך, למי אני תדעס את המלכות? צריך לתת על פרעה. כי אני אכפתי פה אל פרעה, כי אני אכפתי אל ליבו, למען שיתי אותו ואלה בקרבו. אני רוצה לתת בקרבו, אבל איפה? הוא כבר לא פרעה. אז אם פרעה יקבל קצת בזהו, אני לא אוכל לתת את 10 מכות. רבותיי יקרים, פירוש הביזיון שאדם מקבל מהשני זה פשוט, זה רצח. זה הרצח האמיתי, זה יותר גרוע. עד כדי מגיע 10 מכות, הוא לא, הוא כבר קיבל. אני לא יכול לתת. אוי, אבל כדי להמחיש לנו קצת את הדבר, אני אספר לכם איזה סיפור. הסיפור הזה נוראי, ממש מזעזע את הנשמה. יש כל מי שתלמיד חכם, מי שלומד בעל בית, כל מי שקצת, יש לו דף יומי, דף שהציל אותי, היי, גמרא ויבמות, מי הציל אותך? דף של ספינה הזדמה לי, לקח אותי מגל אל גל, עד שזכיתי לצאת. הדף של הספינה, הדף של הגמרא, הדף של התלמוד, זה המציל של עם ישראל. אין מה נדבר על איפונים, לא איפונים, הדף של הספינה, הוא יציל את עם ישראל. לחזור בחזרה לתלמוד הקדוש שלנו, לחזור ללימוד שלנו, זה נותן לנו את הכל. אז בגמרא יש, קוראים לזה מסורת הש"ס. מי זה מסורת הש"ס? ואתם יודעים, כל התורה כולה מקופלת אצלו. התורה, ההלכה, הכל, איפה זה, כל דבר, המדרש, כל דבר מקופל, גאון עולם, גאון עתיד. קראו אותו רבי ישעיה פיק. זה רבי הגאון רבי ישעיה פיק. הוא בעל מסורת הש"ס. חיבר את מסורת הש"ס. הייתה לו ישיבה גדולה בברלין, בגרמניה, והוא נתן שם דברי תורה, והפלפולים שלו, התלמידים שלו, גאונים, מה זה? כולם היו צמודים לשיעורים שלו, הגאונים. והנה, ברוך השם הזקין הרב, וגדל, ונפטר לחיי העולם הבא. כל גדולי ישראל באו להספיד אותו, סבדו סבדיה, קברו קבריה, חדו חדיה, מי לא בא, הלכו בוכים, וזה חבל על הגאון העולם הזה. רבותיי, נו, קברו אותו, למחרת בצהריים, קברו אותו אתמול בבוקר, למחרת בצהריים, יושבים בישיבה שלו ולומדים לתלמידים, ופתאום מופיע הגאון רבי ישעיה פיק, ראש הישיבה, נכנס לישיבה רגיל, עם הבגדים שלו, עם הכל, הוא נכנס. כל התלמידים מתאבלים. מה? תחיית המתים? הוא אומר, תחיית המתים לפני המשיח, כן, אבל כולם רועדים. זה הישיבה, לא? כן, ראש הישיבה. זהו, כבודו בעצמו. קורא לאחד התלמידים, איך תאסוף את כל התלמידים שיש בכיתות, עוד יש בכיתות וזה, תגיד להם שיכנסו מיד, שאני עכשיו נותן שיחה מוצלת. מהר, אני עולה כבר לתת שיחה. טוב, פה עשו את כולם, ישבו, רעדו כולם, לראות, זה אמת, זה הוא, לא, תחיית המתים. אולי, יש לפעמים כאלה שלא נפטרו, וזה פתאום קמים, זרקו אותם בצבא, וכאילו, אני יודע מה, אולי גם כן קרה לו דבר כזה. ואז הרב רואה אותם נדהמים, אומר להם, אני בטוח אתם פה תמהים, מה אני עושה פה? האם אולי באמת אני לא מת? אומר להם הרב, אולי הוא לא מת. אבל אני אומר לכם שהוא כבר מת. אבל הוא מת, הוא נקבר, והוא בא לעולם הבא. וברוך השם, עברתי את כל המסכים, ותדעו שזה רק יממה אחת. כי יום אחד בעיניך, יום אחד בעולם הבא,
כי 1000 שנים בעיניך כיום אתמול כי יעבור. 1000 שנים שבעולם הזה זה יום אחד של הקדוש ברוך הוא בעולם הבא. היום הזה שאני עברתי כבר 1000 שנה. איך 1000 שנה? כן, בעולם הבא זה 1000 שנה. העבירו אותי. כל שנייה, כל דקה, מה עשית, מה לא עשית, הכל. דינים, משפטים, הכל. ברוך השם, התפילות, הכל. ואחר כך אמרו לי, תראה את מקומך שם, רק תראה, אבל אל תיכנס. מסתכל, עולמות, מלאכים, שוחים, הוא ייכנס למקום הזה. הוא אומר, כן, לא, בסדר, אני יכול להיכנס? לא תוכל להיכנס. הוא אומר, למה? מצטערים מאוד, חסר לך מצווה אחת, אתה לא לימדת מוסר, לא לימדת כבוד בין אדם לחברו, לא לימדת, אתה נתת שיעורים מופלאים, אבל לא נתת דברי מוסר, דברים של מה כבוד, יהיה כבוד חברך, חביב עליך כשלך, לפרגן, לשבח, לפאר כל אדם, לשבח אותו, לברך אותו, לשמוח בטובתו של חברו. אתה לא לימדת את התלמידים, לא היה לך שיעורים כאלה, אתה חסר, לא תוכל להתקבל פה לעולם הבא. אז מה אני עושה? אומר להם, אומרים לו, אתה תלך, ניתן לך רשות לחזור לישיבה שלך, תיתן להם שעה אחת, אבל תמצא את השעה הזאת בדברי בן אדם לחברו, שהלב שלהם ייתר ממקומו ויבכו ויקבלו עליהם דברי מוסר, מה זה לכבד את הזולת, מה זה להיזהר בכבודו של הזולת, כל הדברים האלה. אתה תגיד שעה אחת, ואחרי שעה בדיוק, אתה חוזר למקום שלך בדיוק, תיכנס מיד, קבלו אותך בסדר פנים. וככה העניין. והוא בא, אמר להם את השעה, גאו כולם, קרע להם עליהם, גאו כולם בבחייה, מה חשבנו שאנחנו בסדר, חשבנו שאנחנו מצוינים, פתאום אנחנו רואים, וואי, כמה אנחנו חסרים. תראה מה, מתנה דביליהו אומר, מה אלה שתכבדו, לא בראתי את העולם, לא בראתי אתכם בעולם, אלא כדי שתכבדו אחד את השני, תראו מה כתוב בגמרא בזה, בגיטין בגמרא, והביא להם את כל הש"ס, וכולם בוכים, אפילו לא מסתכלים על הפנים של הרב, לא מעיזים להסתכל. אחרי שגמרת השעה מדויקת, נעלם וגם אין סוף. הוא לא נמצא. והבינו שהוא בעצם רק, הוא בא, אבל ניתן לו רשות שיראה גם בדמות. אחים יקרים, עניין של כבוד הזולת, חשבנו קצת לומר, הלוואי שנזכה לעמוד. אנחנו מצטערים, צער גדול. ידידנו וחברנו, ראש העיר היקר, בי משה, צער גדול של החתן, המפואר, חמד בחורי, שקוד בלימודו, צער גדול של הבת היקרה, שככה מחמד עיניה, נלקח ממנה ממש. ודאי אנחנו מצטערים, בלי ספק, כל עם ישראל יבכו את השרפה של שרף השם, זה שרפה. אבל רבותיי, העיקר לראות מה כתוב אצל משה רבינו. ויגדל משה ויצא אל אחיו וירא בסבלותם. נתן, מה זה וירא? העיניים, וירא בסבלותם, נתן עיניו וליבו לצור בצרתם. להשתתף, לא סתם, אלא להשתתף בצרה שלהם, לראות מה אפשרי להוריד מעצמם את עגמת נפש, את הצער שיש להם משה רבינו. הוא יורש העצר, המלך העתיד של מצרים, גבוה, יפה תואר ויפה קומה, כולם אומרים זה המלך שלנו העתידי. מה עושה המלך העתידי?
יורד ולוקח את הסכין, תביא, וכולם נבלים, לא, אתה בן של המלך, סליחה, תביא, שים פה, אתה לא תיקח לבד, בוא איתי ביחד. אני לוקח וצר את צרתם, וואו, ככה משה רבינו, אמר הקדוש ברוך הוא, אתה מצא מצרתם של בניי, לא בגלל שאתה גאון, לא בגלל שאתה קדוש, שאתה בבא סאלי זכר צדיק וקודש הקודשים, לא בגלל שאתה הגאון מווילנה, לא בגלל שאתה אור החיים הקדוש, בגלל שאתה מצטער את צער עם ישראל. אתה משתתף בצערם ואתה נושא בעול עמהם, אתה תהיה מנהיגם. אתה זכאי להיות המנהיג שלהם, כי הם זקוקים לאדם כזה, ולא מישהו אחר. אתה צריך תורה, אתה צריך קדושה, אתה צריך טהרה, אני אתן לך את הכל. אני אתן לך, יש בך ענווה, תקבל את הכל. אם יש בך רצון וענווה להתבטל כלפי הזולת ולהראות שאתה כלום, אתה בן מלך, אתה זכאי לכל. מוריי ורבותיי, לא נלאה אתכם, ודאי יש עוד רבנים גדולים שיבואו וידברו ויבקרו את השריפה ששרף השם וינחמו את המשפחה מאבלה כבד. איי, הקדוש ברוך הוא נגע במשפחה, מי יודע איזה אסון כבד. היחס שלו צריך לבוא על עם ישראל והנשמה הקדושה, זה לא קטנצ'י כזה, זה לא הגוף. הנשמה שלו גדולה מאוד. הנשמה שלו, שאלו אותה, מה אתה רוצה? אמר, הוא מוכן להקריב את עצמו. הוא הקריב את חייו למען כלל ישראל. פשוט, כן, הוא תינוק, אבל הוא נשמה גדולה, נשמה מבינה, הוא מבין את הכל. וזה, הוא בא אצל משפחה אצילית, משפחה בעלת חסדים, בעלת אהבת הזולת, בעלת טובת האנשים, בעלת זיכוי הרבים. כל הדברים הללו, זה אומר דורשני, שחסר בעם ישראל. חסר לנו הזיכוי, חסר לנו האהבה, חסר לנו העידוד, חסר לנו אהבת הזולת האמיתית. והחסד, זה חסר לנו. מהמשפחה הזאת נוכל לשאוב. ומהצער הגדול הזה נקבל את העידוד איך להתמלות בחסד. כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. כל מה שזכו ישראל לצאת, במה? בחסד. בחסד שעשו אחד עם השני. ואם לא היו עושים חסד, לא היו יוצאים. אז בואו רבותיי, בואו נגביר את החסד, נגביר את הזיכוי. וגם ערים אחרות, בבקשה שיבואו ילמדו בבית שמש, ילמדו איך ראש עיר מתנהג עם כולם באהבה, באחווה, תהיה רחוק מתורה, לא מעניין אותו חס ושלום, ממש כעם ככהן אצלו. העיקר בשביל להרבות אהבה, להרבות חיבה, להרבות ידידות. אני זוכר כמה השמצות, כמה זה, שום דבר. אמר, אני לא ארד לרמה שלהם. לא, מה זה לא ארד? זה ענווה אמיתית, ויש כמו שענב. השם יתברך, ישמח את המשפחה. ששון ושמחה תשיגו, ונסו יגון בהנחה במהרה, ותזכו בעזרת השם בנים צדיקים מאירים את עם ישראל, ונזכה כולנו לקבל פני משיח בקרוב, אמן ואמן.